תמיד נשתדל, קודם כל, לשמור על טווח, הטווח של רגל, טווח של יד, טווח רחוק. אני תמיד אשאף, כשהוא תוקף, להיות באזור הזה. זה לא משנה באיזה צורה תגיע התקפה. זו הישירה, כאן אני בשליטה, הוא, מכאן יכול לעבוד. כמובן קרב הוא דבר לא מתוכנן. תמיד אנחנו מתרגלים גם מצבים, כשאתה לא צריך לסגור עליה, הייתי פתוח. וכאן, אני אנסה שוב לסגור. כאן אז, שוב, אנחנו להגיע לאזור, לאזור הסגור. לא נכון, לאזור המת. יותר קשה לו להגיע אליי, אני כאן מאוד, להגיע אליו.